אני חושב שהגיע הזמן לעסוק בנושא גיוס בחורי ישיבה כבית מדרש ציבורי. מה אנחנו רוצים בעצם? מה אנחנו חושבים? מקומה של תלמוד תורה וכדומה וכדומה וכל ההקשרים האלה. כמובן, כדרכנו, אני אציג פה תפיסה, כן? כלומר, תפיסה יסודית, מהותית שאני חושב אותה. אני מניח ש... יש כאלה שחושבים יותר שמאלה, יש כאלה שחושבים יותר ימינה, זה כמובן נושא יותר מורכב. אני אדבר גם עם התפיסות האחרות ועם היסודות האחרים, אבל אני רוצה לומר, להתחיל בעצם מהשורשים שאני חושב שהנושא הזה מתחיל בו, בעיקר לאור משנת הרמב״ם, בסוף הלכות שמיטה ויובל, אבל לאט לאט. בואו נתחיל מההתחלה, מההתחלה של העניין. הסוגיה הבסיסית בעצם של המבנה של עם ישראל נמצאת לעניות דעתי כמובן בספר במדבר. נפתח את ספר במדבר, את תחילתו של ספר במדבר, ותחילתו של ספר במדבר בעצם היא מפקד צבאי. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני בועל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, ומספר שמות כל זכר לגולגלותם. מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל, תפקדו אדם לציבותם, ואתה ואהרון, ואיתכם יהיו איש, איש למטה, איש ראש לבית אבותיו. מי שזוכר, אחד הפתיחות של השבוע בדברי הרמב"ן, עסקנו ביום ראשון בבוקר בשאלה, מה טיב המפקד הזה? למה הוא מכוון? מה מטרתו? מה עניינו? מה הכתובת שלו? ומדברי הרמב"ן עולה, מה שנראה באמת מפשוטו של מקרא, יותר מכל דבר אחר, מדובר על מפקד צבאי. למה צריך מפקד צבאי? כי מרחק ההליכה ברמה העקרונית בין המקום שנמצאים לבין הכניסה לארץ ישראל הוא 11 יום. זה כתוב בספר דברים, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר, עד גדש ברנע. וכשהם יגיעו לקדש ברנע, יצטרכו לי כאן להתחיל להילחם בארץ. וכיוון שכך, צריך קודם כל לדעת, זה דבר ראשון, אתם גם מכירים את זה, אתם תכירו את זה בצבא. הדבר הראשון שעושים זה רשימה שמית, כן? כלומר, מי הגיע? בעיקר במילואים זה הכי בולט, כן? כלומר, הדבר הראשון שעושים במילואים זה קודם כל רשימה שמית, הדבר השני שעושים זה הדבר הכי חשוב, סבב חופשות, ואחר כך מתחילים לשאול מה המשימה, כן? כלומר, אבל זה... ככה מתנהל כל דבר. זה מה שאומר הרמב"ן. והרמב"ן אומר, זה גם, שימו לב, זה כתוב במילים. נקרא אותם את המילים, כן? שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות כל זכר לגולגלתם. מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל, תפקדו אותם לצבאותם, אתה ואהרון. נכון? קשה להתווכח עם העובדה שזה הפירוש הכי מתאים לפשוטו של מקרא, כל יוצא צבא ישראל, כן, ואיש ראש לבית אבותיו, סליחה, תפקדו אותם נציב אותם. עכשיו, זה לא רק הביטוי הזה, גם פרק ב', כן, אחרי שהקמנו את הצבא, אז מתחילים לעסוק בסדרי הנסיעה. וזה הכל סימנים מובהקים של צבא. אוהלים, טוב, אוהלים זה כשם הגרו. אבל דגלים, סדר מחנות. בואו נקרא קצת, פרק ב'. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. ואחונים קדמה מזרחה, דגל מחנה יהודה לציב אותם, ונשיא לבני יהודה נחשון בן עמינדב, וצבאו ופקודיהם. כן, אתם שמים לב, זה כלומר ממש מסדרים את היחידות מסביב לבית המשכן, ולא רק זה, לקוברים את סדר המסע, תסתכלו בפסוק ת', כן? כל הפקודים למחנה יהודה, 100,000 ו-80,000 ו-6,400 לציב אותם, ראשונה איסאו, כן? זה חוליית החוד, זה מחנה החוד. ולאחר מכן, הדגל המחנה הדרומי, פסוק ט"ז, כל הפקודים למחנה ראובן, 100,000 ו-1,050,450 לצבאותם, ושניים יישאו.
ולאחר מכן, ונסע אוהל מועד מחנה הלווים בתוך המחנות כאשר יחנו כן ייסעו, איש על ידו לדגליהם. ולאחר מכן דגל מחנה אפרים, ובסוף פסוק כ"ד. כל הפקודים למחנה אפרים, 100,000 ו-8,000 ומאה לצבאותם ושלישים ייסעו, וכידוע לכם דן מאסף לכל המחנות, כל הפקודים אשר למחנה דן, 100,000 ו-7,000 ו-50,600 לאחרונה ייסעו לדגליהם. אז זה ממש, נראה שבאמת מבין כל הפירושים הקיימים לשאלת המפקד בתחילת ספר במדבר ולהקשר שלו, גם מבחינת המינוחים שהתורה משתמשת, דגלים, אותות, צבאות וכדומה, אבל גם מבחינת הפרקטיקה, את מי סופרים? סופרים חיילים מבין 20 שנה ומעלה, לא סופרים נשים, לא סופרים ילדים, לא סופרים נערים, אלא סופרים חיילים שמובילים את צבא המלחמה, וכל מה שכתוב כאן למעשה הוא, אני חושב, מאוד מחזק את עמדת הרמב"ן ואת כיוון הרמב"ן, שמדובר במסע מחנות צבאי ובמפקד צבאי שמתכוון לקראת הכניסה לארץ. הרמב"ן, זה מה שלמדנו באותה פתיחה של השבוע, שזה חלק ממשנה הרבה יותר רחבה של התורה לא תסמוך בכל דרכיה על הנס. כן? כלומר, התורה באופן כללי יש רק מצווה אחת שמבוססת נס מכל תרי"ג מצוות, וזו פרשת סוטה. כן? זו הפרשה היחידה שהיא מבוססת נס. כל הדברים האחרים, כל הקיום של המצוות האחרות, אינם מבוססים נס, כי זה חלק מדרכה של תורה, שהתורה מתנהלת בארץ, בהופעה בארץ וכדומה. וכך הרמב"ן גם מסביר כמובן את פרשת המרגלים, לדוגמה, כן? למה שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען? כי ככה עושים צבאות שיוצאים למאבק, או יוצאים למלחמה, יוצאים לכיבוש ארצם, שולחים מה שנקרא היום קבוצת סיור וקבוצת מודיעין, שמנסה ללקט כמה שיותר מידע וכמה שיותר הבנה של השטח שאותו הולכים לכבוש, וכדי שאחר כך יהיה אפשר לתמרן, יהיה אפשר לנהל נכון ולסווג נכון את הכוחות. כל האווירה פה היא שפה צבאית מאוד ברורה ומאוד חדה. אבל, סליחה, ולפני אבל, והדבר הזה, כפי שאני עוד פעם רוצה להבליט, זה דרכה של התורה, וזאת ההופעה המיוחדת של עם ישראל, שהוא פועל במציאות בדרך שפועלים, וכולם מתגייסים, כולם, כל השבטים מבין 20 שנה ומעלה וכדומה. חוץ משבט לוי, נכון? שבט לוי, אבל נראה, כתוב קודם כל בפרק א', כבר בפסוק מ"ח, וידבר אדוני אל משה לאמור, אך את מטה לוי לא תפקוד, ואת ראשם לא תישא בתוך בני ישראל. כלומר, יש 12 שבטים בלי לוי, כי שבט יוסף, אפרים ומנשה, כן? אז אם כן, יש 12 שבטים בלי לוי. לוי אחראים על משהו אחר, ואתה הפקד את הלוויים על משכן העדות, ועל כל כליו, ועל כל אשר לו, הם יישאו את המשכן ואת כל כליו, והם ישרתו, וסביב למשכן יחנו. אז אם כן, שבט לוי לא נמנה במפקד הצבאי הזה, ושבט לוי הוא באופן בסיסי ובאופן יסודי חריג, הוא אחר. התפקיד שלו הוא להיות שומר משמרת המשכן, להיות מסביב למשכן, להיות קשור במשכן, זה התפקיד של שבט לוי. כאשר, אוקיי, האם יש גם מפקד לשבט לוי? התשובה היא בוודאי שכן. אחרי שמסתיים המפקד של עם ישראל, ואחרי שמסתיים המפקד של פדיון הבכורות וכדומה, שהוא מפקד עדיין קשור לעם ישראל, מתחיל המפקד של שבט לוי, פרק ד', ותשימו לב שפתאום אנחנו מוצאים, האמת היא, לא, הסיפור של המפקד מתחיל כמובן קודם, כן? אבל יש קודם כל מפקד מבין חודש, שהוא בעיקר קשור לפדיון
פדיון, אבל בפרק ד' מתחיל מפקד אחר, כן, שבט לוי, פדיון בכורות, כלומר, אני עוד פעם, כדי שאני אדייק יותר, המפקד של מבין חודש ומעלה, הוא משרת את עם ישראל, כן, הוא בעצם פודד בכורות עם ישראל, זה מפקד שאין לו השלכות מכאן ואילך לדורות, אז לכן אני עוזב אותו. אבל יש השלכה למפקד של פרק ד', וכאן אנחנו רוצים שוב תופעה מעניינת. וידבר אדוני אל משה ולארון לאמור, נשא את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם. כאן קודם כל, גם כן מדובר על גילאים מבוגרים, לא מבין חודש. מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה. כלומר, בניגוד לעם ישראל ששם המפקד הוא בגיל 20 שנה, פה הוא בגיל 30 שנה. בניגוד לעם ישראל ששם המפקד הוא עם ללא תאריך תפוגה, כל יוצא צבא בישראל, כל אחד מבין 20 שנה ומעלה יכול להיות יוצא צבא בישראל, כמובן יש תפקידים עורפיים, יש תפקידים זה, כאן זה עד בין 50 שנה, אבל תשימו לב למינוחים בחצי השני של הפסוק, כל הבא לצבא לעשות מלאכה באוהל מועד, זאת אומרת, גם פה מדובר על צבא. וזה התמרור ראשון שהוא יהיה המנחה שלנו לאורך כל הדרך. אותו דבר קורה בתחילת פרשת נשא, פרק ד' פסוק כף א', וידבר אדוני אל משה לאמור, נשא את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם, מבין 30 שנה ומעלה עד בין 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לצבא צבא לעבוד עבודה באוהל מועד. כן, כלומר מדובר פה על שבט שהוא בא לצבא צבא לעבוד עבודה באוהל מועד, וגם כן המינוח הזה נמצא במררי, פסוק כ"ט. בני מררי למשפחותם, לבית אבותם תפקוד אותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה תפקדם, כל הבא לצבא לעבוד את עבודת אוהל מועד. והמינוחים האלה גם כן של צבא נמצאים ועוד כהנה וכהנה. כלומר, אפשר לומר כמסקנה עד לכאן שיש לפנינו שני צבאות. יש את הצבא שהוא של 12 השבטים מבין 20 שנה ומעלה, ויש לנו את הצבא של שבט לוי שהוא צבא שמבין 20 ועד, מבין 30 ועד 50, במקום אחר כתוב 25, לא משנה כרגע. חז"ל תרצו את זה שחמש שנים להכשרה ועוד 20 שנה בעבודת המקדש ובגיל 50 עוזבים, לא ברור עד הסוף למה, מתוך מה שכתוב בתורה. עכשיו כשאנחנו נתקלים בתופעה כזאת, אנחנו שואלים את עצמנו תמיד, בכל תחום, בטח בכל תחום תורני, עד כמה מדובר פה בסך הכל בעניין טכני, כן? כלומר בעניין טכני, שמדובר פה במשהו שהוא הרבה הרבה מעבר לטכני, מדובר פה ב, הייתי אומר, מבנה חוקתי, מבנה קונסטיטוציוני, במשהו שהוא הרבה הרבה יותר עמוק מבחינה זו, שיש לנו צבא אחד פה וצבא אחד שם. צבא אחד שיוצא למלחמה ונלחם, וצבא שני שהוא צבא של המשכן, שנשאר במשכן, שקשור למשכן, שסובב את המשכן וכדומה. ונתחיל קודם כל בתנ״ך, כן? אני, כפי שאמרתי, הרמב״ם שבו אנחנו נתחיל בפעם הבאה, לקח את זה הרבה יותר רחוק, אבל קודם כל נתחיל את זה במשכן, בתנ״ך. והאמת היא, גם נזדקק לציפה לרמב״ם. והאמת היא שכשאנחנו בוחנים את הדבר, אז בעצם מדובר פה במשהו שהוא מופיע בתנ״ך בהיקפים רבים, הרבה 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 יותר עמוק. זה לא רק שני צבאות. בואו נתחיל קודם, בראש ובראשונה, במי עומד בראש? מי עומד בראש הצבא של עם ישראל? לא, אתה צודק, זה שבט, אבל אני שואל מי האיש שעומד בראש, זה מלך, נכון? לא אסור שבט מיהודה, אתה צודק, הוא מחוקק מבין רגליו. ובראש הצבא של עם ישראל עומד מלך. והרמב״ם גם מגדיר בהלכות מלכים, שאין ממליכים מלך בתחילה, אלא לעשות מלחמות ולשפוט, עוד נדבר על השיפוט תכף.
אז אם כן, יש לנו בהחלט מלך, ומלך מתמנה על ידי כך שהוא ממונה על ידי נביא, שהוא שם תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, ושמושכים אותו בשמן המשחה, בסוגיה בגמרא, איזה מלך צריך להימשך ואיזה מלך שלא צריך להימשך וכדומה. אני חושבת לוקחים חלק קטן בצבא. יש תכוין שהם הרבה עם ישראל. אמת, תכף נגיע לזה. נגיע שההפרדה היא לא הפרדה כל כך חדה. אתה צודק, מיד. שתיים, אבל רגע, בוא נדבר עוד קצת על המלך. אנחנו יודעים ממקומות נוספים בתנ״ך, שלמלך היה כתר. ויתנו כתר מלכות, כן? ויתנו עליו את הכתר ואת המלכות, או את הנזר ואת המלכות. אנחנו מוצאים כתר במלכים א' פרק א', אנחנו מוצאים בעוד מקום. זאת אומרת, למלך היה כתר על הראש, והוא היה נמשך בשמן המשחה, והקים שושלת ברמה העקרונית. כן? הוא ובניו בקרב ישראל. והנה, אם תשימו לב, אנחנו מוצאים בדיוק את אותו הדבר אצל הכהן, הכהן הגדול. הכהן הגדול מקים שושלת, קודם כל. נכון? שמבניו הם הכהנים הגדולים, שוב, בקריאה התנכית, למלך, את הכהן הגדול מושכים בשמן, כמו המלך, והכהן הגדול מרחב אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ולכהן יש כתר. התורה עצמה קוראת לציץ כתר, כי נזר אלוהיו על ראשו, כן? כמו שכתוב, ויתנו עליו את הנזר ואת העדות. זאת אומרת, בעצם אנחנו מוצאים כאן שתי דמויות שהם לכאורה שניהם מלכים. ואכן, הרמב״ם, אמרתי שאנחנו נזדקק טיפה לרמב״ם, זו אחת ההלכות באמת הנייחודות מאוד לרמב״ם, וכדאי ללמוד אותם על רקע פורים. אנחנו, כשאנחנו קוראים את מגילת אסתר, אנחנו אומרים שלמרדכי בעצם לא היו שתי אפשרויות. אסור להשתחוות בפני אדם, וכיוון שאסור להשתחוות בפני אדם, אז מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. וזה לא נכון. בהחלט כן משתחווים לפני אדם. ההלכה מחייבת להשתחוות לפני המלך. ואחד הדברים המדהימים הוא שפעמיים בתנ״ך כתוב שנביא השתחווה לפני המלך. שוב, במלכים א' פרק א', נתן הנביא משתחווה לפני המלך דוד, ואליהו הנביא שרץ לפני אחאב, ממש כעבד, רץ לפני אחאב. והרמב״ם אכן פוסק להלכה שהנביא משתחווה בפני המלך. אבל כאן בא החידוש הממש כל כך מוליך אותנו בסוגיה שבה אנחנו עוסקים. הרמב״ם אומר, יש רק דמות אחת שלא משתחווה למלך. והדמות שלא משתחווה למלך זה הכהן הגדול. מה שעוד יותר מחזק את החיפוש שאני מחפש, בטיעון שההבדל בין, שלא מדובר פה רק ב, טוב, יש צבא פה, יש צבא פה, יש פה שני מפקדים עצמאיים, כי הכהן הגדול לא משתחווה למלך. זה גם מסביר את המאבקים, הן בימי בית ראשון, שהמלוכה ניסתה להשתלט על הכהונה, הדוגמה הבולטת ביותר כמובן עוזיהו, שנכנס פנימה להקטיר, והן את המאבקים בימי בית שני, שהכהונה ניסתה להשתלט על המלוכה, כאשר הדוגמה המובהקת היא כמובן החשמונאים. זאת אומרת, יש לנו כאן כבר שתי מערכות. אפשר להוכיח מהתנ״ך עוד שני דברים שמאוד מחזקים את העובדה שמדובר בשתי מערכות. הדבר האחד הוא אוצר. הרי בסופו של דבר, מי שקובע זה מי שמחזק את הכסף ביד. עד היום אגב. אני מניח שאתם עוקבים אחרי הטיעון הפוליטי בישראל, בכלל. שברגע שעבר חוק התקציב, הממשלה לא תיפול. כן? עכשיו זה כל מיני דברים, אבל בעצם מה ש... אם אני שואל את הדבר הכי חשוב שעושה הכנסת זה לחלק את הכסף. לגבות אותו ולחלק אותו. זה יותר מכל דבר אחר.
אבל גם אם הדברים על הכנסת אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, אבל בואו נחזור לתנ"ך. והנה, קודם כל אנחנו רואים כבר מהתורה עצמה שיש באמת אוצרות כסף אחרים. מאיפה יש למלך כסף? על איזה כסף המלך? הרי ממיסים, ממכסים, מניצחונות, משלל. נכון? מהדבר הזה יש למלוכה כסף. מאיפה יש לכהן כסף? על איזה כסף הכהן אחראי? בדיוק, פרשיות השבוע. פרשיות השבוע, ובאופן זה, בעיקר מחצית השקל. כלומר, למלך יש אוצר משלו. ובצורה עקבית ושיטתית אנחנו קוראים כל הזמן בספר מלכים את הביטוי ויבואו ויקחו את אוצרות בית השם ואת אוצרות בית המלך. כן, כלומר כמה וכמה פעמים בספר מלכים בשעות משבר, בין אם זה כשגויים עולים על ממלכת יהודה ומכסחים אותה, כן, ומנקים אותה, אז הם לוקחים את, כתוב שהם לוקחים את אוצרות בית השם ואת אוצרות בית המלך, וגם במאבקים פנימיים, כן? כלומר, נניח כשאחז רוצה לשלוח למלך אשור שוחד, אז הוא מרשה לעצמו לפלוש למקדש ולקחת את האוצרות. אבל אותי יותר, זה שהיו משברים בתחומים האלה ומאבקי כוח, לא השתנה שום דבר בעניין הזה, אבל ברמה העקרונית אנחנו מדברים על שתי מערכות אוצר. כן? כלומר, שתי מערכות אוצר בצורה מאוד בולטת, שקיימות אחת כאן ואחת כאן, ולכל אחד מהם יש אחראי אחר, ובעצם למלך אסור לקחת מכספי המקדש, כספי המקדש הם בחסות הכהן הגדול, ולכהן הגדול אין שום כלי לקחת את כספי המלך, כן? הכל תלוי בסופו של דבר כאן וכאן. עכשיו שוב, החלוקה היא לא, כמו שמישהו אמר מקודם, החלוקה היא לא חדה עד הסוף, שכן כמו שאמרת מקודם בצדק, שהכהן גם יוצא ל... אנחנו מוצאים כהנים בשדה הקרב מעט. בין אם זה כהן משוח מלחמה, כן, שאומר כך וכך, או יש סוגיה במסכת יבמות שעוסקת בשאלה כהן, מהו באשת יפה תואר? מה אני יכול ללמוד מהסוגיה הזאת? שהוא במלחמה, כן, שגם הוא, שהוא נמצא שם. זה באמת שאלה מי הכהנים, ואולי גם הכהנים שמביאים את ארון ברית השם. אני לא יכול להגיד שהכהנים כלל וכלל לא נמצאים, אבל בגדול הם לא שם, אוקיי? לכיוון ההפוך, כן? סליחה, במקביל, אותו דבר כאן, בתחום האוצרות, אז לפעמים המלך תפס פיקוד דווקא לדברים הטובים של הציית רפורמות ושיפוצים בבית המקדש, בין אם זה מלך יואש, כן? או בכלל פרויקט בניין המקדש נעשה על ידי שלמה, נעשה על ידי המלך, לא נעשה על ידי הכהן. אתם מבינים, כלומר, התמונה היא קצת פחות ככה חותכת בסכין, אבל הדבר הזה הוא כן התפתח וכן התקדם בשני הכיוונים האלה, כפי שנראה בהמשך. תחום נוסף, פחות ששמים לב אליו, תפתחו בבקשה בספר דברי הימים ב' פרק כף. שעוד יותר מראה עד כמה אנחנו מדברים פה באמת על, כמעט על שני עמים למדינה אחת, כן? כלומר, אם אני צריך להשתמש בביטוי הזה, לא פרק כף, סליחה, פרק יוטט. כן, פרק יוטט, פסוק א'. דברי ימים ב' פרק י"ט. וכך כתוב: וישב יהושפט מלך יהודה אל ביתו בשלום לירושלים. התחלתי מוקדם מדי, אבל לא משנה, אם כבר התחלנו. ויצל פניו יהוא בן חנני החוזה, ויאמר אל המלך יהושפט: הלרשע לעזור ולצנא אדוני תאהב, ובזאת עליך הקצף מלפני אדוני. יש פה נבואת מחאה מאוד עוצמתית של יהוא בן חנני החוזה, של איסור שיתוף פעולה בין יהושפט הצדיק ובין אחאב הרשע. וזה בהחלט פסוק מאוד משמעותי, כן? כלומר, יש קצף מת השם שאתה הלכת לעזור לרשע, אבל דברים טובים נמצאו עמך, כי ביארת עשרות מן הארץ וכינות על לבבך לדרוש האלוהים. כלומר, כמו
מאוד אופייני לספר דברי הימים, בניגוד לספר מלכים. המלכים מוצגים פה בצורה מורכבת. לא חד משמעית, כל המלכים, בדרך כלל בספר דברי הימים, מוצגים בצורה מורכבת, בין אם זה עוזיהו וחזקיהו הצדיקים, שספר דברי הימים גם עוסק בכישלונותיהם, ובין אם זה מנשה, הרשע, שספר דברי הימים מתאר את תשובתו, כן? כלומר, בדרך כלל הדמויות הן דמויות מורכבות, רוב הדמויות בספר דברי הימים מורכבות, בניגוד לספר מלכים, אבל זה נושא בפני עצמו. אבל עכשיו לענייננו. וישב יהושפט בירושלים, וישב ויצב העם מבאר שבע עד הר אפרים, וישיבם אל אדוני אלוהי אבותיהם. ויעמד שופטים בארץ בכל ערי יהודה בצורות לעיר ועיר. ויאמר, שימו לב, המלך מעמיד שופטים. ויאמר אל השופטים, ראו מה אתם עושים, כי לא לאדם תשפטו, כי לאדוני ועמכם בדבר משפט. המלך מתנהג פה כעומד בתורו של מערכת המשפט. וזה הפסוקים הכל כך חשובים של עצמאות השיפוט, כן? לא לאדם תשפטו, כי להשם ועמכם בדבר משפט. ועתה, יהי פחד אדוני עליכם, שמרו ועשו, כי אין עם אדוני אלוהינו עוולה ומשוא פנים ומקח שוחד. עכשיו שימו לב שהמלך מקים גם מערכת משפט אחרת. וגם בירושלים העמיד יהושפט מן הלוויים והכהנים ומראשי האבות לישראל למשפט אדוני ולריב, וישובו לירושלים. ירושלים. ויצב עליהם לאמור, כה תעשו ביראת אדוני באמונה ולבב שלם, וכל ריב אשר יבוא עליכם מאחיכם היושבים בעריהם, בין דם לדם, בין תורה למצווה, לחוקים ולמשפטים, ויזהרתם אותם ולא ישמו לאדוני, והיה קצף עליכם ועל אחיכם, כה תעשון ולא תשמו. עכשיו, הנה שימו לב לשני ראשי בית משפט העליון. והנה, אמריהו כהן הראש עליכם לכל דבר אדוני. וזוודיהו ונשמעאל הנגיד לבית יהודה לכל דבר המלך. ושוטרים הלווים לפניכם חזקו ועשו ויהי אדוני עם הטוב. כלומר, כאן אנחנו מוצאים שורש של נושא שהוא בפני עצמו מחייב בית מדרש ציבורי על מה שנקרא מערכת המשפט של המלך, סמכות השיפוט של המלך, היות המלך שופט, אבל אם אתם שמים לב, יש פה בעצם הקמה של שתי מערכות שיפוט. מערכת שיפוט כהנים לוויים ראשי אבות בירושלים, ומערכת שיפוט של ממלכת יהודה באחריות המלך. זאת אומרת, לא רק, שימו לב לכמה דברים אמרנו, שני מפקדים, שני צבאות, שני כללים שונים, כמובן חניה במחנות במשכן אחרת, שני אוצרות שונים, שתי מערכות משפט, ושני מלכים. ושני מלכים, כן? יש כאלה שמסברים בדיוק את הפסוק, משה ואהרון וכהניו ושמואל בקורי שמו, קוראים אל השם והוא יענם. זאת אומרת שמשה ואהרון הם המבטאים של שתי המערכות האלה, כן? משה ויהי בישורון מלך ואהרון ככהן. שמואל, אמרנו את זה כבר הרבה פעמים, תפקד בתפקיד הזה, זאת אומרת, כאשר נוצר חלל ואין משה ואין אהרון ואין אף אחד, אז שמואל היה את כל התפקידים. הוא גם היה מלך, הוא גם היה כהן, הוא גם היה שופט, הוא גם היה נביא. זו הכוונה ששמואל קשור, שקול, סליחה, כנגד כולם, אבל זה כבר עניין אחר. אז לפנינו בעצם הקמה מאוד ברורה של שתי מערכות, כפי שהן מתוארות, כאשר יש להם גם השלכה כמובן לחיים בארץ. החיים בארץ נקרא, אחד המקומות שהדבר הזה כתוב, ספר דברי הימים, סליחה, ספר דברים, תפתחו בבקשה בספר דברים, פרק י"ח, פסוק א', שהוא פסוק שבהמשך אנחנו נראה שהרמב״ם בנה עליו הרבה מאוד. לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל, אישי אדוני ונחלתו יאכלו. ונחלה לא יהיה לו בקרב אחיו, אדוני הוא נחלתו כאשר דיבר לו. אני אצור רגע פה, אחר כך נמשיך את הפסוקים הבאים. כלומר, קודם כל, אתם שמים לב שההבדל בין שבט לוי לבין כל עם ישראל הוא כמובן הרבה יותר דרמטי. לש...
12 שבטי ישראל יש נחלה שבטית, יש אוטונומיה מסוימת, יש טריטוריה מסוימת, יש מקום שהשבט חי כשבט. ואילו לשבט לוי אין חלק ונחלה עם ישראל. אלא, בדיוק כמו במדבר שהוא לא היה חלק מהצבא, אלא חלק מצבא השם, גם פה, אישי אדוני ונחלתו יאכלו. זאת אומרת, הנחלה שלו היא הקדוש ברוך הוא. זה כתוב עוד יותר בפסוק הבא. ונחלה לא יהיה לו בקרב אחיו, אדוני הוא נחלתו כאשר דיבר לו. עכשיו צריך לזכור שאם אין נחלה, אז ממה הוא חי? ממה הוא חי? זה מה שכתוב בפסוק הבא. וזה יהיה משפט הכהנים מעת העם, מעת זובחי הזבח, עם שור, עם שה, ונתן לכהן הזרוע והלחיים והקיבה, ראשית גנך תירושך ויצריך, וראשית גז צונך תיתן לו, כי בוא בחר אדוני אלוהיך מכל שבטיך, לעמוד לשרת בשם אדוני הוא ובניו כל הימים. כן? כלומר, בעצם, הפרנסה, לא יודע איך לקרוא לזה, כן? כלומר, הכלכלה של שבט לוי, היא גם בשר, נכון? כלומר, שור עם שה, הזרוע לחיים והקיבה, שלא לדבר על אכילת חטאות וכל זה, אני לא מדבר כרגע במקדש, אני מדבר כרגע על מתנות כהונה. היא גם מהצומח, ראשית גנך תירושך ויצריך, והיא גם כלכלית, בגד, כן? ראשית גז, גז צונך תיתן לו. שלמעשה, אם אנחנו מדברים על כהנים, אז רק הגז בעצם ניתן לתרגום כלכלי. הוא יכול למכור אותו וכדומה, לכן קראתי את זה כלכלי. אבל בלי להיכנס כרגע לפרטים, בלי להיכנס כל נושא מתנות כהונה שמתחיל בפרשת קורח, אולי מתחיל אפילו קודם, אני לא נכנס לזה, זה לא הנושא שלנו. אבל אתם שמים לב לאיזה פער הולך וגדל בין הכהונה לבין הקיום הרגיל של שבטים בארץ. זה לא רק במדבר, זה לא רק בתפקוד של פירוק והרכבה והגלות וכל כל מה שקורה בהליכה במדבר, אלא זה לנצח. זה לנצח, כלומר, באמת יש פה שתי תרבויות של עמים, אם אפשר לקרוא לזה כך. לכן אמרתי, שתי עמים במדינה אחת, כן? לא... זה מה שנמצא פה, כן? כאשר המערכות שונות, המופרדות, החיים שונים, התפקידים שונים וכדומה. אני רק אקדים את המאוחר, המאוחר זה אנחנו נראה בפעם הבאה. זו הטענה של הרמב״ם שהבהתליה. זאת אומרת, הרמב״ם טוען ששבט לוי לא נוחל בארץ בגלל שהוא לא יוצא במלחמה. הרמב״ם טוען פה טענה מוסרית מאוד ככה, מאוד עמוקה. מי שלא נלחם, אז לא מגיע לו, אז הוא לא נוחל בארץ. ויותר מזה, הרמב״ם אומר שהוא גם לא מקבל מהשלל. כל זה נראה בפעם הבאה. מה? שמה? רואים שהם מקבלים מהשלל. אז לא, זה להפך. מלחמת מדיין יכולה להיות ההוכחה אפילו לדבר הזה. כאשר אני אסביר מה ההבדל בין שלל רגיל לבין מה שקורה במלחמת מדיין. באופן בסיסי, שלל זו המשכורת של הלוחם. אני רגע פותח פתח, אוקיי? צריך לזכור שברגע שמגייסים אותנו למילואים, ברגע שמגייסים אותנו לצבא, המשפחות שלנו לכאורה מופקרות. בימי המקרא, שהמלחמות היו שבועות וחודשים וזה, אבא לא בבית. אין מי שיעבוד בשדה. אין ש... המצב הכלכלי הוא היום ונורא. והדברים מדרדרים לעבדות, לא משנה כרגע, אני לא רוצה לפתוח את הנושא עצמו. מה הפתרון של התנ״ך לעניין הזה? הפתרון של התנ״ך הזה הוא שהלוחם חוזר עם שלל. אם מנצחים, אז אתה חוזר עם שלל שמפצה אותך על כל... שאם זה לא יהיה, א', זה כמו אופציות במפעל תעשייתי, זה א', עידוד לנצח. כן, כי אתה רוצה לחיות, אבל אתה גם רוצה... אבל ב', צריך לזכור שאם לא היה המושג הזה של שלל, הלוחמים לא היו באים. הלוחמים לא היו באים, הם היו אומרים, אני לא אפקיר את אשתי ואת ילדיי כדי למות ברעב.
רק העובדה הזאת שבסופו של דבר חוזרים עם שלל ואז, אז השלל הוא חלק מפירות המלחמה. זה, עכשיו אני חוזר למדיין, זה שנותנים אחוז מסוים לכהן כמשרת השם או משהו שכזה, זה סמלי. גם תשים לב איזה כמו, כלום, כן? לג'ובניקים נתנים. לג'ובניקים כן. הג'ובניקים הם חלק מזה, אבל אני מדבר כרגע... בוודאי, זה בדיוק הטענה של דוד המלך שם בסיפור עם עמלק. שהם... שהם אמרו שלא, והוא אמר, גם חיילי העורף, כן, הם לא קרבים, גם תומכי לחימה, כל המערכות האלה הם חלק מהצבא, וזה החידוש, אבל הכמות שמקבל את הכהונה כמשהו סמלי, קודם כל זה לא להלכה, זה רק היה במדיין, וגם במדיין זה היה משהו סמלי. זאת אומרת, אני חוזר עוד פעם לטיעון שהיא... היציאה למלחמה גורמת לאי נחלה ולאי ירושת הארץ, סליחה, לאי חלוקת השלל, זה בדיוק מה שהרמב״ם אומר, ואני חושב שזה ממש, זה לא כתוב במפורש בתנ״ך, כן? אבל זה ממש מתבקש, הקישור הזה, וזה חידוש ממש מוסרי וערכי, ועוד נדבר עליו כמובן בהמשך. זאת התמונה. השאלה, מה השעה רק שאני יודע איפה... 16. וואה, לקח לנו הרבה זמן. אוקיי, שתי השאלות שאני עדיין רוצה לדבר בתקופת התנ״ך. עדיין בתקופת התנ״ך. זה, בסופו של דבר, בוא נמסגר את זה במסגרת הלכתית. כלומר, מה הכללים, מה הם שתי החוקות, וטיפ טיפה לדבר על פרשנותו של הרב קוק, זכר צדיק לברכה. שוב, אני מדבר כרגע לתקופת התנ״ך. למה? זאת אומרת, למה האומה הישראלית בנויה ככה? כדי לחדד, אני רוצה להזכיר עוד דבר, שבפרשת וזאת הברכה, אני אפילו לא דורש מכם לדפדף, כי אתם יודעים את זה בעל פה, מרוב פעמים שאנחנו קוראים את זה בשמחת תורה, בפרשת וזאת הברכה אנחנו מוצאים שתפקיד הכהונה איננו רק במקדש, אלא ללוי אמר, תומך ואורך על איש חסידיך, אשר ניסיתו במסע, תרווה המלאה, אומר לאביו ולאמו, ירו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. כלומר, שבט לוי הוא גם מלמדי התורה. הוא גם לא רק עושה את עבודת הקודש במשכן, אלא הם גם מלמדי התורה באומה, ירו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. ולמדנו את זה בנביא מלאכי, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כן? כן, כי מלאך השם צבאות הוא, כלומר, גם הנביא מלאכי מקשר בין הכהנים והלוויים לבין מלמדי התורה. והרב באורות, מפה אנחנו נתחיל בפעם הבאה, כן? כלומר, נתחיל בפעם הבאה בשני מקורות בסיסיים. תראה, אני רוצה רק להסביר את המסגרת. אחת היא הפסקה של הרב קוק באורות, שבה הוא מבאר למה המבנה הקונסטיטוציוני הזה, כן? כלומר, למה המבנה החוקתי הזה יצר כהונה ומלכות, למה זה בנוי כך, ואת הרמב״ם שמסגר את הדברים האלה לתוך עולם ההלכה. ממש לתוך עולם ההלכה. אני רק רוצה לומר משהו על הרמב״ם, אני מניח שכולם יודעים את זה, אבל רק כדי שניישר קו. הרמב״ם, אחד הדברים המרתקים ביד החזקה, במשנה תורה, זה שהרמב״ם נוהג בסוף ספרים לכתוב, אני קורא לזה, לא בטוח זה הביטוי הכי טוב, אבל אני קורא לזה להתפיית. כן, כלומר, אחרי שהוא עסק בכל הזה, לכתוב, לכתוב מסה רעיונית, רוחנית, בסוף ספרים, כן? נניח בסוף הלכות תשובה, הוא כותב על, בסוף, שזה סוף ספר מדע, אז זה ממש מתפייט, הרבה פעמים זה גם בסוף הלכות. זה לא רק בסוף ספרים, אלא לפעמים זה בסוף הלכות. אז בסוף הלכות תשובה, כפי שאמרתי, הוא עוסק באהבת השם ובשיר השירים וכדומה, למרות שזה לא המשך ישיר של הלכות תשובה. נניח בסוף הלכות מעילה, הרמב״ם כותב על טעמי מצוות, כמו שאסור למעול פיזית, במושגים פיזיים מבית המקדש, כך אסור למעול
מצוות התורה, בהסברים של מצוות התורה, כן, וכן הלאה. מה? הבא והרביעית, כן, אבל האמת היא שהיא החמישית. כי אתה יודע, היא כבר, היא מתנתקת מזה. נניח בסוף הלכות עבדים, דברים מאוד מרחיקי לכת על היחס ההומני והאנושי לעבד הכנעני. כלומר, אחרי שהוא אמר שמבחינה הלכתית זכויותיו של העבד הכנעני הם ככה, אבל הוא כותב על דרכו של האדם היהודי ביחס לעבד הכנעני וכדומה, באמת דברים, זה, ושלא לדבר על סוף הרמב״ם בכלל, על סוף הלכות מלאכים, פרק י"א וי"ב שעוסקים במשיח, כן? כלומר, במלך המשיח וכדומה. בסוף ספר זרעים, שזה סוף הלכות שמיטה ויובל, הרמב״ם באמת עוסק בסוגיה הזאת שאנחנו עוסקים, גם ממסגר אותה להלכה וגם פורץ, והשאלה היא, או נשאל את זה ככה, השאלה היא, עד איפה הרמב״ם ממסגר אותה להלכה, ומי איפה הרמב״ם מתפייט? זו בעצם השאלה הגדולה. תמיד בוויכוחים עם חרדים, אני מבין את הטיעון הזה, למה, את הפרקים האלה, למה לא... לגמרי, לגמרי, בשביל זה אני אומר, הרי אנחנו בשיעורים האלה לא לומדים את כל המקורות, אנחנו לומדים את המקור, אחד המקורות, או שני מקורות המרכזיים, כדי להבין על מה הדיון, כן? כדי להבין על מה הדיון. אז בעזרת השם, בפעם הבאה אנחנו נלמד את אורות ואת הרמב״ם, ואז אנחנו נקפוץ 3,300 שנים קדימה, ונשאל, מה מזה רלוונטי, מה מהשיעור שעכשיו למדנו רלוונטי לחיים שלנו היום? כן? מה הוא רלוונטי, מה הוא נכון, מה... זה היה בעצם הבית המדרש הציבורי להוויה שלנו במציאות של ימינו. בסדר? טוב, שכוח.